שלושה מטענים בשורה. שאלה נפוצה באלקטרוסטטיקה, שיש לנו שלושה מטענים שנמצאים בשורה על קו אחד, ולמצוא שדה ונקודות מסוימות. אז נתחיל ממצב ראשון. במצב ראשון יש לי שני מטענים, אני אעשה אותם בצבעים שונים. כחול זה יהיה מינוס, אני אצייר אותו כאן. זה מטען שלילי, וכאן על אותו קו נמצא מטען חיובי. נתחיל ממצב שמטענים שווים בגודל. זה Q וגם זה Q, אבל עם סימן מינוס. שאלה, איפה לאורך הקו העובר דרך שני המטענים, אני אעשה אותו בצבע צהוב כי אני לא כל כך אשתמש בו. לא טוב, עוד פעם. המרחק ימינה ושמאלה לא מוגבל. איפה לאורך קו הזה יש נקודה שבה השדה החשמלי מתאפס? בואו נראה. שדה חשמלי זה וקטור, לכן אני תמיד חייב להתחיל מכיוונים. אני מחלק את האזורים לשלושה אזורים. זה אזור 1, זה אזור 2, וזה אזור 3. מה זה אזור 1? אזור 1 זה מטען מינוס Q ושמאלה, אזור 2 זה בין מינוס Q לבין פלוס Q, ואזור 3 מפלוס Q וימינה. ובוחר נקודה כלשהי. אני אתחיל דווקא מאזור 2. באזור 2 אני בוחר נקודה כלשהי, ולא בהכרח באמצע, זה פשוט סימנתי בנקודה הזאת, וכאן מתחיל לבדוק. מהו כיוון השדה החשמלי? כיוון שדה חשמלי זה בכיוון כוח שפועל על מטען בוחן חיובי. אז אני מדמה כאילו יש כאן מטען בוחן חיובי, אני בכוונה עושה את זה מקווקו, כי הוא לא קיים שם בפועל, ואז מטען חיובי הוא דוחה את המטען החיובי הדמיוני, לכן השדה החשמלי שנוצר על ידי מטען החיובי הוא לפה. ואני אסמן אותו E פלוס, שדה שנוצר על ידי מטען חיובי. זהו, סיימנו עם חיובי. עכשיו אני מסתכל על מטען שלילי. מטען שלילי, מה הוא עושה עם המטען הדמיוני החיובי? הוא מושך אותו. כלומר, הכוח שיופעל על מטען בוחן חיובי דמיוני יהיה בדיוק באותו כיוון. לכן ה-E מינוס, אני אצייר אותו פה סמוך, הוא בכיוון הזה. בגלל ש... זהו, זה לא כל כך משנה. במקרה הזה, לא משנה מה הגדלים שלהם. במקרה הזה, עם שני וקטורים באותו כיוון, סליחה, זה E מינוס, זה E מינוס. אז אם יש שני וקטורים באותו כיוון, אז בוודאות ששדה השקול בנקודה הזאת אינו שווה לאפס. נתחיל, נמשיך. עכשיו אני עובר לאזור 1. באזור 1 בוחר נקודה כלשהי. בחרתי נקודה כלשהי, ושוב בנקודה הזאת אני מדמה מטען חיובי דמיוני כדי למצוא את הכיוון השדה. מינוס מושך אותו. לכן השדה שנוצר על ידי, שדה חשמלי שנוצר על ידי מטען שלילי יהיה בכיוון הזה. למה עשיתי אותו ירוק? לא יודע, הוא צריך להיות כחול. הנה, זה השדה שנוצר על ידי מטען שלילי, אחר כך אני אכתוב. מה קורה עם השדה של חיובי? המטען החיובי הזה הוא דוחה את המטען הדמיוני, אבל הכוח התחייה יהיה יותר גדול כי המרחק ממטען חיובי עד לנקודה הזאת, עד למטען דמיוני הזה, הוא גדול יותר. ואנחנו יודעים ש... רגע, טוב, אני אצייר ואחר כך אמשיך. זה יהיה שדה, אני בכוונה מצייר את זה יותר קצר. אז זה יהיה E פלוס וזה E מינוס. אז למה אני אומר ש-E פלוס יותר קטן? לפי הגדרה, שדה שנוצר על ידי מטען נקודתי הוא שווה ל-K, Q, מטען שיוצר את השדה, חלקי R בריבוע.
אז אם אני אשווה את המרחקי R, המרחק ממטען שלילי עד לנקודה שבה מודדים את השדה, זה המרחק, אני אקרא לזה R מינוס, והמרחק של R פלוס זה משהו כזה. זה R פלוס. אז אפשר לראות בוודאות שמרחק R פלוס גדול יותר, לכן אם במכנה יש ערך גדול יותר, אז השדה יהיה קטן יותר, כפי שציירתי. אז במקרה הזה גם אם שדות מנוגדים בכיוון, אבל תמיד גודל של אחד מהם גדול יותר מהגודל של השני, לכן גם פה השדה השקול לא יכול להיות שווה לאפס. נעבור לאזור 3. שוב אותו סיפור. מגדירים כאן נקודה כלשהי, מטען בוחן חיובי דמיוני לקביעת כיוון השדה, וחוזרים על אותו סיפור. חיובי. פלוס דוחה את הפלוס, לכן השדה החיובי יהיה ימינה והוא יהיה גדול כי הוא קרוב אליו. מטען שלילי, הנה, זה מטען שלילי, הוא מושך את הפלוס הדמיוני, אבל הוא יותר רחוק, לכן השדה של המינוס הוא קטן יותר. אני אסמן, זה E מינוס וזה E פלוס. E פלוס וקטור וקטור. אז גם פה אני יכול לראות שהשדות הם מנוגדים בכיוון, אבל תמיד השדה החיובי הוא יהיה גדול משדה שלילי. מאותה סיבה אני יכול לכתוב את זה שוב, לצייר, הנה זה יהיה R פלוס, כאן זה יהיה R פלוס וזה יהיה R מינוס. אני אצייר את זה מלמעלה, זה יהיה R מינוס. R מינוס יותר גדול, לכן השדה שנוצר על ידי מטען השלילי יותר קטן. ואז סכום של שלושת השדות האלה לא יכול להיות שווה לאפס. שוב, שלושה אזורים, רק שהפעם המטען החיובי יהיה נניח פי שלוש יותר גדול ממטען השלילי. אז מה קורה במצב כזה? האם באזור 2 יכול להיות מצב שהשדה השקול שווה לאפס? בואו נבדוק. אם אני לוקח כאן נקודה כלשהי בין 3, בין מטען חיובי ומטען שלילי, עדיין באמצע, לא באמצע, אותו סיפור, מטען דמיוני חיובי, אני כבר לא אפרט יותר מדי, אני יודע שכיוון השדה שנוצר על ידי מטען השלילי יהיה שמאלה, הכיוון השדה שנוצר על ידי מטען חיובי יהיה גם שמאלה, רק שפעם ההבדל, אני לא שומר על הפרופורציות, השדות יהיו עדיין באותו כיוון, רק שהשדה החיובי יהיה יותר גדול, כי המטען שם גדול יותר. בכל מקרה, במצב כזה, עם שני וקטורים באותו כיוון, השדה השקול בנקודה הזאת לא יכול להיות שווה לאפס. אוקיי, נעבור לאזור 3. אני בכוונה עושה 3, כי התשובה היא ב-1. אז באזור 3, שוב אני לוקח נקודה כלשהי, ובנקודה הזאת מטען חיובי דמיוני, כדי לקבוע את הכיוון של השדה. כיוון השדה שנוצר על ידי מטען חיובי. מטען חיובי, הכיוון השדה הוא ימינה, וזה שדה גדול. למה שדה גדול? כי גם מטען גדול, 3Q לעומת המטען הזה, וגם קרוב. מה קורה עם המטען שלילי? השדה שיוצר מטען שלילי הוא יהיה שמאלה, כי המינוס מושך את הפלוס הדמיוני, אבל השדה יהיה מאוד קטן. למה מאוד קטן? כי גם המטען קטן יותר וגם המרחק יותר גדול. אז E מינוס, E פלוס, וגם פה השדה השקול לא יכול להיות שווה לאפס, כי שדות, למרות שהם בכיוונים מנוגדים, אבל תמיד השדה של פלוס יהיה יותר גדול משדה של מינוס. לכן הם לא יכולים לאפס זה את זה. ועוברים לנקודה השלישית. בנקודה השלישית
מטען שלילי דמיוני ושדות. עכשיו ככה, מטען חיובי הוא יותר חזק אבל יותר רחוק. הכיוון השדה שהוא יוצר ימינה וגודל כלשהו. השדה השלילי הוא יותר חלש אבל יותר קרוב, ואז ייתכן שהגדלים האלה יהיו שווים. אני מזכיר שהשדה של מטען נקודתי, השדה של מטען נקודתי הוא שווה ל-K Q חלקי R. אז אם Q גדול יותר ו-R קטן יותר, אז זה יכול להתקזז עם Q קטן יותר, אם Q גדול יותר ו-R גדול יותר, זה יכול להתקזז עם Q קטן יותר ו-R קטן יותר. זה מה שיכול לקרות. עד כמה ואיך, תכף אנחנו נקבל. אז זה יהיה E מינוס, זה יהיה E מינוס, וזה יהיה E פלוס. אז עכשיו השלב הבא זה לבדוק באיזה מרחק מהמטען השלילי השדה מתאפס. כלומר, אני יודע שזה אפשרי, עכשיו אני צריך למצוא את המרחק. כדי למצוא את המרחק אני חייב כמה נתונים. אני חייב שיהיה לנתון גודל של Q. טוב, נעשה אותו כבר בצבע אחד. יש לי מינוס Q שהוא נתון, כאילו אני מבטא דרכו. יש לי פלוס 3Q, ויש לי מרחק שאני אקרא לו מרחק R, R גדולה. R גדולה זה מרחק בין המטענים. הנה המרחק הזה, הוא R גדולה אצלי. המטרה שלי למצוא מהו מרחק מהמטען השלילי עד לנקודה שבה השדה מתאפס. המרחק הזה, אני מסמן אותו ב-X. זה מה שאני צריך למצוא. אז, אם שדות שווים, אפשר לבחור כרגיל מערכת צירים, כיוון חיובי של ציר X, נניח אני בוחר ימינה. זה כיוון חיובי של ציר X. אז מה אני יכול לכתוב? שקול השדות בציר X, בציר X אני מקבל דבר כזה. E מינוס, אני כבר לא כותב וקטורים, מינוס E פלוס, כי הוא בכיוון מנוגד, E פלוס הוא כיוון מנוגד לכיוון הציר שאני בחרתי, כל זה שווה ל-0, או מפה נובע ש-E מינוס שווה ל-E פלוס. אז זה התנאי שהגדלים שלהם שווים, כי הכיוונים כבר מנוגדים, זה התנאי שהשדה השקול יהיה שווה ל-0. למה שווה ביטוי לכל אחד מהשדות? אז המרחק, אני אתחיל משדה שנוצר על ידי המטען החיובי. השדה שנוצר על ידי המטען החיובי, E פלוס, שווה ל, לפי נוסחה K, המטען הוא 3Q, והמרחק הוא R ועוד X. R ועוד X. המרחק ממטען חיובי עד לנקודה הזאת זה מרחק R בין המטענים ועוד התוספת הזאת של X. השדה השלילי E מינוס, E מינוס שווה ל. לשדות לא מציבים סימנים. כל דבר שהוא וקטורי, כוח ושדה לא מציבים סימנים, מחשבים בערך מוחלט. איפה התייחסנו בסימנים, איפה התייחסנו לסימנים, בנקודה הזאת. אז E שווה ל-K, Q1, והמרחק ממטען שלילי עד לנקודה שאנחנו מחפשים זה X בלבד. כמובן שאני שכחתי שזה בריבוע, וגם זה בריבוע. טוב, אז השדות, אני יודע שהשדות האלה צריכים להיות שווים בגודל, לכן אני יכול לכתוב את הביטוי הזה. K, 3Q חלקי R ועוד X בריבוע שווה ל-K, Q1 של השלילי, חלקי X בריבוע. פעולה הבאה. אני מוציא שורש משני אגפים. קודם כל אני מצמצם את K, צמצמתי עם K, צמצמתי את Q, ואז אני עושה שורש ריבועי משני אגפים. בואו נעשה ככה, הנה. שורש, שורש.
מה קיבלנו אחרי שורש, ככה אנחנו חוסכים לעצמנו את העבודה עם כפל מקוצר ומשוואה ריבועית. אז מה אני מקבל באגף השמאלי? מפה נובע. באגף השמאלי יהיה במונה שורש מ3, במכנה R ועוד X. אחרי הוצאת שורש, החזקה השנייה נעלמת. מה יהיה באגף השני? למעלה זה יצטמצם, שורש מ1 זה 1, 1 חלקי X. מפה אני יכול להמשיך לפי כפל בהצלבה. שורש מ3 כפול X שווה ל-R פלוס X. מפה נובע, מעביר אגף, אני מקבל שורש מ3, רגע, זה יהיה מפה נובע ש-X, אני צריך לבטא את X, טוב, נעשה מלא, מעביר אגף, שורש מ3 כפול X מינוס X שווה ל-R. מפה אני מבודד את ה-X כגורם משותף באגף השמאלי, X, ונשאר לי שורש מ3 מינוס 1 שווה ל-R. מפה נובע ש-X שווה ל-R, שהוא נתון לנו, חלקי שורש מ3, שלום, שלום מחשבון, מינוס 1. מפה אנחנו מקבלים את X. אם בשאלה שואלים מהו מרחק מהמטען החיובי, אז פשוט ל-X הזה שמוצאנו, אנחנו צריכים להוסיף את R. עד כאן שדות של שלושה מטענים בקו ישר.